ואנחנו מתחילים בעוד ערב של הרצאה בסדרת ההרצאות עולם אחר בזום. היום אנחנו בהרצאה מספר 45. זאת הרצאה מאוד מאוד מיוחדת, קצת אחרת. זה לא הרצאה עוד פעם על יד מסביב לעולם, אלא באמת זאת הרצאה ככה על תזונה, ונבחן את העולם ככה ממשקפי התזונה. זה יהיה הרצאה אחרת ושונה ומרתקת מאוד. אז מה שאני באה לספר לכם היום, אנחנו כאן קוראים לי עינת כרמל גמזו, ואני מארחת הערב את הזום הזה עבור חברת עולם אחר. חברת עולם אחר היא חברת תיירות משפחתית, שבעצם בזמן קורונה, כשהתחיל משבר קורונה וסגרו את השמיים, אמרנו אנחנו חייבים לעשות משהו, והתחלנו עם סדרת הרצאות הזום הזו. את האמת, בתור מי שהובילה את הסדרה הזו, לא דמיינתי שנגיע להרצאה 45, אבל הנה אנחנו כאן ואנחנו לא מתכננים לעזוב, אנחנו ממשיכים את הדבר הזה, וכל עוד אתם איתנו, אז אנחנו ממשיכים את זה. המדריכים שלנו מגויסים לצורך הפרויקט המדהים הזה, ונותנים את ההרצאות האלה, גם אנחנו וגם הם, ללא עלות לציבור הרחב. באמת אין צורך לשלוח שום דבר בביט. אנחנו באמת שמחים שאתם איתנו, ואנחנו עושים את זה ללא עלות. במהלך אני אקח אתן כמה פרטים טכניים, אחריי יעלה שלמה כרמל לספר ככה כמה עדכונים מהחברה, מה קורה עכשיו, ולאחריו תעלה מורן לספר לנו על התזונה, בריאות ואריכות ימים מסביב לעולם. בסיום ההרצאה שתארך בערך כשעה היום, אנחנו נתכנס לפאנל שאלות תשובות, תוכלו לשאול שאלות את המרצה, את מורן, ובסיום הערב הזה אנחנו נפרד. זהו, אז שיהיה לכם ערב של כיף, אני מעבירה את השידור לשלמה כרמל, מייסד עולם אחר, והוא יציג גם את מורן. אז שיהיה לנו ערב כיפי ושבהצלחה. טוב, ערב טוב לכולם, רואים אותי, שומעים אותי, הכל בסדר? מצוין. יופי. אז היום אני שמח בכלל, היום יש הרצאה מאוד מיוחדת, שגם שאני קשור אליה איכשהו, מאוד מאוד קרוב, מורן, שהיא אשתו של עומר כרמל הבן שלי, ותזונאית, תספר קצת על עצמה, ואני בטוח שאתם תהנו, ואני גם בטוח שהרצאה תהיה מעולה, ואני גם מתרגש בשבילה, כי בכל זאת אנחנו משפחה, ואני בטוח שזה יהיה מוצלח. אז תכף לפני שמורן תתחיל, אני רוצה לברך אותה, שכמובן שתהיה לה הצלחה מדהימה, ואנשים יאהבו, והכי חשוב שכולם, שחלק מאיתנו גם יישמו את הדברים שהיא תמליץ, בטוח יהיה לכולם הרבה יותר, הרבה יותר טוב בחירה בריאותית. אז זהו, מה שאני רוצה להתקן אתכם, שמעתם שהשמיים, היינו אמורים לטוס לרואנדה בסוכות, השמיים נסגרו לנו, והיום פותחים אותם, ואנחנו ישר הבאנו את הטיול לחנוכה. אז אנחנו מזמינים אתכם להצטרף לטיול לרואנדה, יש עוד מקומות, כדי לחזור קצת לשפיות, זה מאוד מאוד יעזור לכולנו, כדי שגם נהיה הרבה יותר בריאים, גם המערכת החיסונית שלנו צריכה להתפקד בצורה מיטבית, וטיול כזה, ורואנדה הירוקה, שאנחנו נוסעים לשם, רואים את החובים את אפריקה ומיטבה, אירופה של אפריקה, מדינה נקייה מאוד מאוד, מסודרת מאוד, עם הרבה מאוד אטרקציות, ושאנחנו חוזרים ארצה, אין גם צורך בבידוד, אז בכלל יהיה מושלם. עוד טיול שאנחנו משיקים, הטיול של איתי שביט, מי שמכיר אותו, מנהל מחלקת המזרח שלנו, מדריך מצוין, עושה כבר עשה 5 הרצאות לפחות, הוא יוצא עם קבוצה בנובמבר למוסטנג, מוסטנג זה ממלכה בנפאל, אז בכלל שזה טיול ג'יפים, טיול מאוד מומלץ, מאוד קבוצה קטנה, ואני מאוד מאוד ממליץ לכם, מי שלא היה שם ויכול לאפשר לעצמו, אז קדימה שיצטרף, וכמובן, הטיולים הרגילים שלנו לטנזניה, שאומנם היא דורשת בידוד בחזור, אז עדיין ימשיכו, ומי שירצה יוכל להירשם, ונוכל לעשות לו גם כל מה שהוא חושב. אז זהו, אז אני רוצה לאחל לכולנו הרבה בריאות, חזרה לשגרה כמה שיותר מהר, ואני רוצה להזמין בבקשה את מורן, שתתחיל בהרצאה המרתקת שלה. אז יאללה מורן, בהצלחה. תודה שלמה, וערב טוב לכולם. אני מאוד שמחה להיות כאן הערב.
אז כמו שאמרו, קוראים לי מורן, אני דיאטנית קלינית, וגם אני עוסקת במחקר במכון גרטנר, ביחידה לאפידמיולוגיה של מחלות לב וכלי דם, וגם במרכז הישראלי לחקר וקידום מדיניות בסוכרת. והערב, מה שמאוד רציתי לעשות, זה לחבר בין עולם התוכן שאני עוסקת בו לעולם התוכן שאני מאוד אוהבת אותו. אז יש לנו פה חיבור בין תזונה, בריאות, אריכות חיים, מסביב לעולם, ואפשר לומר גם מסביב לזמן. אני אציג לכם ככה על מה אנחנו נדבר בשעה הקרובה, על ככה שני חוקרים מאוד מאוד גדולים בתחום של המאה הקודמת, ווסטון פרייס, שהוא פרופסור אמריקאי, רופא שיניים, שהפך להיות חוקר תזונה מאוד מעניין, אנסל קייס, שהביא לעולם תזונה מאוד מאוד נפוצה ומשמעותית, אני אגלה לכם בהמשך איזו. אחר כך אנחנו נעבור דרך מדינה שבה המזון המעובד עשה נזק מאוד משמעותי לתושבים שלו, ואנחנו נסיים בהתייחסות לאריכות חיים, וככה ננסה לגלות דרך הצלחת של אנשים שחיים עד מעבר לגיל 100, מה אנחנו יכולים ללמוד וגם אולי לנסות ליישם על עצמנו. אבל לפני הכל, אנחנו ככה נתחיל אצלנו, נתחיל מהמדינה שלנו, ואני גם אגיד שההרצאה, המטרה שלה לתת לכם איזושהי טעימה ואיזשהו סיור מאוד מהיר בעולם, אז ככה שאנחנו לא ניכנס יותר מדי לעומק לשום נושא, אלא ניתן ככה טעימות. אז נתחיל מאצלנו, אנחנו יודעים שבמדינת ישראל כמדינה מערבית אנחנו נמצאים במצב של שפע כבר הרבה מאוד זמן, שפע של אוכל מעובד גם, אנחנו קונים הרבה, מזמינים הרבה, אוכלים הרבה, ויוצא שכחצי מהאוכלוסייה במדינת ישראל הבוגרת בין גיל 18 לגיל 64 נמצאת בעודף משקל. ומהצד השני, אנחנו גם לא עושים מספיק פעילות גופנית, סדר גודל של שני שליש מאוכלוסייה לא עושה פעילות גופנית בהתאם להמלצות, שההמלצות הן מינימום של 150 דקות בשבוע. שני הדברים האלה מביאים אותנו ככה על המסלול המהיר להיות תחת ההגדרה של מדינה שבה יש לנו סביבה אובסוגנית, וסביבה אובסוגנית זו סביבה שמעודדת צריכה קלורית גבוהה, לצד אורח חיים שאינו פעיל. הדבר הזה בא על השלכות בריאותיות שמשפיעות כמעט על כל חלקה טובה בגוף שלנו, בין אם זה הלב, סוכרת, אסמה, כבד. לא ניכנס לעניין הזה יותר מדי, אבל יש פה באמת משמעות גדולה יותר, שזה לא רק עניין של תזונה, זה לא רק עניין של פעילות גופנית, זה השילוב בין השניים. בהרצאה הזאת אנחנו לא נדבר על פעילות גופנית, אנחנו יותר נתמקד בתזונה. ונשאלת השאלה, מה אפשר לעשות שהסביבה היא כל כך מפתה, ויש כל כך הרבה שיטות תזונה להתמודד עם המצב, מה עושים? יש, אני בטוחה שיצא לכם לפגוש הרבה מאוד דרכים, בין אם זה למשל פלאו, שפלאו זה תזונה של האדם הקדמון, הרעיון בתזונה הזו זה שנאכל מאכלים שהם גולמיים, מאכלים שלא נגע בהם יד תעשייתית, ויש תזונה קטוגנית, תזונה קטוגנית שהיא אולי, לא יודעת מי מכיר או לא, אבל היא אולי נשמע די דומה לתזונה של האדם הקדמון, אבל תזונה קטוגנית הרעיון שלה לאכול מעט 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 פחממה, להתבסס על חלבונים מן החי במיוחד, למרות שיש זרמים שזה גם צמחוני. ובכל אופן, בדרך הזו יש שטוענים שהיא בריאה יותר. אני רק אגיד בסוגריים שתזונה קטוגנית היא בכלל הגיעה כדי למצוא שיטה תזונתית שתעזור לצמצם פרקוסים, ומשתמשים בה עד היום בבתי חולים. האם היא מתאימה לכל אחד? האם זו דרך נכונה לחיות? זה לנושא להרצאה אחרת. עוד סוגי דיאטה שמאוד פופולריים היום זה צום לסירוגין, אוכלים במשך 8 שעות במהלך היום, כלומר לא כל ה8 שעות, אוכלים במהלך ה8 שעות, ב-16 שעות לא אוכלים, זאת אומרת 16 שעות נמצאים בצום. גם על השיטה הזאת כבר יש הרבה מאוד מחקר, עיקר היתרון של השיטה הזאת זה למי שיש לו עניין עם סוכרים בדם, כי זה משפר את התגובה הגליקמית, במיוחד בצום בבוקר. גם פה, האם זה מתאים לכל אחד? האם זה נכון לכל אחד? זאת שאלה טובה.
ויש עוד דיאטות טרנדיות כל הזמן, היום זו הדיאטה של אדל, מחר זו תהיה דיאטה אחרת. בקצרה לגבי הדיאטה הזאת, זו דיאטה שהייתה קיימת הרבה לפני אדל, קוראים לה סירט פוד. כשבדיאטה הזאת אוכלים כל מיני מאכלים, שהתפקיד שלהם זה לגרום לשחרור אנזים מסוים, שאמור לגרום לשריפת שומנים ולירידה במשקל. לאדל זה עזר, לא יודעת אם זה יעזור לכל אחד, ובכל אופן זה רק מדגים שיש באמת הרבה מאוד אפשרויות, עד כדי כך שנערך סקר באנגליה ממש בתחילת השנה הזו, ובדקו בקרב 2,000 אנשים איזה שיטות תזונה הם ניסו בחייהם, והגיעו למצב שהממוצע היה 126 דיאטות אדם מנסה במהלך חייו. זה נשמע מספר דמיוני, אני מודה שגם כשאני ראיתי את המספר הזה הייתי די בהלם, אבל מספיק לנסות בין שיטת תזונה אחת לשלוש בשנה, וכבר אנחנו מגיעים למספר כזה במהלך חיינו. בין אם המספר הוא כזה גבוה או בין אם הוא לא, עדיין ברור לנו שיש פה איזשהו בלבול בקרב הציבור, קצת לא יודעים מה להחליט, מה הדרך הנכונה ביותר להזין את הגוף, ומהנקודה הזאת אנחנו קופצים ככה לטיול בעולם, ואנחנו רוצים לגלות ולנסות להבין האם אולי פעם ידעו קצת יותר טוב ויכולים להמליץ לנו, ובכלל, ולכן זה גם מסע בזמן וגם מסע בעולם. אז אנחנו נתחיל עם אנסל קייס. מי מכם שמכיר את השם, הבחור בתמונה, נולד לפני כ-120 שנה, וכבר מגיל מאוד מאוד צעיר סימנו אותו כבחור מחונן, אפילו נערכו עליו מחקרים, הרבה לפני שהוא עשה מחקרים פורצי דרך, ובבגרותו הוא עשה מספר רב של תארים בכימיה, בביולוגיה, בזואולוגיה, שני דוקטורטים, אפילו גם במדעי המדינה ובכלכלה, הדוקטורטים שלו היו בפיזיולוגיה ובביולוגיה, באמת בחור שלמד הרבה וחקר הרבה, בשנות ה-40 הוא התפרסם במחקרים שהוא עשה באנדים, שבהם הוא רצה לבדוק איך הסביבה בפסגות הערים משפיעה על אדם, והוא עשה את המחקרים ממש על עצמו, הוא בדק על עצמו ופרסם. אחר כך ביקשו ממנו בארצות הברית שיכין מנות קרב במלחמת העולם השנייה, וגם זה ככה חיזק את מעמדו בצמרת. אבל לא בזכות זה הוא נמצא כאן היום. הוא נמצא כאן בזכות מחקר שבע הארצות שהוא ערך. מה שהיה זה שהוא ראה שגברים יחסית צעירים, רגע, קיבלתי איזושהי הודעה על המסך עינת, אני לא יודעת מה אני אמורה לעשות עם זה. תמשיכי, אנחנו רואים טוב. אוקיי, בסדר, סליחה. מה שסקרן אותו זה שהוא ראה שבארצות הברית, המדינה כל כך מתקדמת, גברים בגילאים צעירים יחסית בשנות ה-40 שלהם, יוצא שהם ככה בשיעור יחסית לא מבוטל, מתים ממחלות לב. והוא ראה שבשאר העולם, במדינות מסוימות בעולם, זה לא ככה, זה לא בשיעורי התמותה שמתרחשים בארצות הברית. כמובן שהיו מחקרים שהיו לפניו, שגרמו לו לצאת למחקר שהוא עשה, כדי לבדוק מה ההבדל, מה קורה בארצות הברית מול מדינות אחרות בעולם, והאם יש קשר תזונתי, האם הגברים האלה בארצות הברית אוכלים משהו שונה ממה שאוכלים במדינות אחרות. ואז מה שהוא עשה, הוא יצא למחקר עם 12 אלף גברים בשבע המדינות שאתם רואים פה, בעצם אתם רואים 8 כי בשנים ההם שתי המדינות האלה, סלובניה וסרביה, היו ביוגוסלביה, אבל זה מחקר של 7 מדינות. כאמור 12 אלף אנשים, גברים, רק גברים, בגילי 40 עד 59, והוא בדק מה הם אוכלים במשך שנים רבות, והוא הגיע למסקנה שההרכב של השומנים בתפריט הוא שונה בצורה מאוד מאוד דרמטית בין מה שקורה בארצות הברית בפינלנד, לעומת מה שקורה למשל ביוון.
וכך נוצרה חשיפה לשני סוגי השומן האלה, לשומן בלתי רווי ולשומן רווי, שבארצות הברית ופינלנד יותר אכלו מהסוג של השומן הזה, לעומת השומן הבלתי רווי. אז שומן בלתי רווי נמצא באבוקדו, בעיקר ב... חץ שלי לא זז, אוקיי? שומן בלתי רווי נמצא באבוקדו, בשמן זית, באגוזים, בשקדים, וזה שומן שככל הנראה לפי המחקרים שלו שומר על הלב, לעומת שומן רווי שנמצא הרבה מאוד בבשר אדום וגם בחמאה. זה השומן שככה מעלה את רמות הכולסטרול וגורם לפגיעה בלב. אני אקצר את ההשתלשלות שבה אחר כך היו הרבה מחקרי המשך, שגם הראו שיש גם שומן רווי מהצומח, הוא פחות מזיק, הבעיה העיקרית היא בשומן רווי מבקר ובמזון מעובד. התזונה הים תיכונית קיבלה ככה מקום של כבוד גם במדינת ישראל, זו הפכה להיות התזונה הלאומית שלנו, ב-2019 זה הוגדר רשמית, שמה זה בעצם אומר? ירקות ופירות, גנים מלאים, קטניות, אגוזים, זרעים, שמן זית, חינה גולמית, כל המזונות האלה יש לנו אור ירוק איתם, מזונות שאנחנו צריכים לאכול במתינות, זה חלב, גבינות, עוף, הודו, דגים וביצים, וממה שאנחנו צריכים להימנע זה בשר אדום, ממתיקים, חטיפים, מזון מעובד ושתייה ממותקת. עד כדי כך התזונה הזאת היא ככה מאוד משמעותית בעולם, שהיא כבר 3 שנים ברציפות מקבלת את ה-Best Diet ב-US News, שזה 35 חוקרים בתחום של תזונה שיושבים ככה בפאנל וקובעים את ההחלטה הזו. וגם מבחינה מחקרית, איגוד הקרדיו-וסקולרי בישראל ועמותת הדיאטנים והתזונאים בישראל יוצאים אחת למספר שנים עם המלצות תזונתיות למניעת מחלות לב, ואלו ההמלצות שהם ממליצים, שתזונה ים תיכונית היא מומלצת למניעת מחלות קרדיו-וסקולריות, מחלות לב וכלי דם, וגם היא מונעת גורמי סיכון למחלות כאלה, זאת אומרת גם באופן ישיר וגם באופן עקיף, כי היא גם מקטינה את הסיכון לסוכרת, לתסמונת מטבולית, ליתר לחץ דם, לדיסליפידמיה שזה שינויים ברמות השומן, וגם להשמנה. שימו לב שזה בחוזק המלצה אחד, זאת אומרת יש תמימות דעים בספרות, וגם ברמת הוכחה A, זאת אומרת, גם מבחינת סוג המחקרים, זה על סמך מחקרים התערבותיים, וגם מחקרי מטה-אנליזה, שמבחינת רמת ההוכחה, מבחינה מחקרית, זו הרמה הגבוהה ביותר. מעבר לזה, יש עוד מספר יתרונות שאנחנו פחות ניכנס אליהם בהרצאה הזאת, אבל בשביל שיאמצו תבנית תזונה במדינות רבות בעולם, לא רק בישראל, תזונה צריכה לענות על עוד פרמטרים חוץ מבריאות, היא גם צריכה לענות על הפן הכלכלי, וזו תזונה שהיא אפשרית, כי החלבון הוא לא רק מבוסס על מקור מן החי, אלא הרבה ממנו על קטניות שעולות פחות, גם מבחינה סביבתית, מבחינת קיימות, אומנם גם כדי לגדל קטניות צריך שטח, אבל פחות שטח ופחות מזיק לסביבה מאשר לגדל בקר, וגם מבחינה חברתית, תזונה ים תיכונית היא תזונה שמאוד ממליץ, שחלק ממה שמגדיר אותה זה האכילה החברתית הזו, שגם לה יש משמעות. עד כאן החלק של החוקר הזה, ומחוקר גדול לחוקר גדול אחר, שקוראים לו וסטון פרייס. וסטון פרייס, אפילו אם אנחנו שמים על ציר הזמן, הוא היה אפילו קודם, וזה רופא שיניים דווקא, רופא שיניים שנולד בקנדה וטיפל וחקר בארצות הברית, והוא שם לב שבקרב ילדים שהוא מטפל בהם בארצות הברית, יש הרבה בעיות בשיניים והששת וממש עיוות של הלסת. וזה ככה לא הסתדר לו עם מה שהוא מכיר משבטים מסוימים בעולם, ששם הוא לא מכיר כזה ביטוי חריף של המצב בפה. וזה גרם לו לצאת למחקר ולבדוק בעולם מה קורה שם בהבדלים האלה בין תרבות מערבית לבין החיים בשבט. והיציאה הזאת, יחד עם אשתו, ל6 שנים של מחקר, קינתה אותו כצ'רלס דרווין של עולם התזונה. אז זה וסטון פרייס.
והוא יצא עם שתי הנחות יסוד למחקר שלו, שתזונה משפיעה על בריאות הפה. היום ברור לנו הדבר הזה, אבל איפשהו בתחילת שנות ה-30 זה היה פחות ברור, ומעבר לזה המשמעות הגדולה יותר, שבריאות הפה היא גם אינדיקטור, היא סמן לבריאות כללית גופנית ואפילו לבריאות נפשית. אז מה היה המחקר שלו? הוא רצה לבדוק את השפעת המעבר מתזונה מסורתית לתזונה מערבית על בריאות השיניים, על בריאות הגופנית והבריאות של השיניים. ומה שהוא עשה, הוא ממש לקח את אותו השבט, בדק אותו בסביבה הטבעית, ובדק אותו כשהוא עבר איור. והמחקר נערך בתחילת שנות ה-30, 6 שנים, בין 31 ל-36, ב-13 אזורים ברחבי העולם, וב-27 קבוצות שונות של ילידים, שזה בעצם רוב הקבוצות ככה שהיו מקורות בתקופתו. אז זה המסע העולמי שהוא עשה, זה מקצתו, כן? כי היו הרבה יותר, אבל הוא היה גם באפריקה, היה בפיגמים, וגם בשוויץ, בעמקים נידחים, באוסטרליה, אצל האבוריג'נים, האינדיאנים, האסקימוסים, וגם בפולינזיה, ועוד ברשימה ארוכה של מקומות. הוא באמת עשה טעימה מכל מקום, והגיע ככה לממצאים הבאים שפורסמו בספר שהוא זמין באינטרנט, אפשר גם לצפות בו, לקרוא אותו ללא עלות, מאוד מעניין, Nutrition and Physical Degeneration, ומה שהוא מצא זה א', יש עלייה משמעותית בששת בין אלו שחיים בסביבה הטבעית שלהם לאלו שעברו ככה להשפעה של החברה המערבית, עד כי תיקח ברמה שבחברה הטבעית, בסביבה הטבעית שלהם היה סך הכל 0.5% בכל המקומות שהוא בדק, לעומת סדר גודל של בין 20-50% במקומות של השפעה מערבית. מבחינת חסרים בוויטמינים ומינרלים, אני במצגת הזאת החלטתי לחסוך ממכם תמונות, אבל הוא ראה חסרים מאוד גדולים בוויטמינים ומינרלים שהביאו ממש לעיוותים אפילו לא רק בלסת ובשיניים, אלא ממש בגפיים. והוא עשה את זה על ידי זה שהוא ממש צילם את מה שהם אוכלים, צילם את המבנה של הפנים שלהם, צילם את המבנה של הגוף, הוא ממש תיעד חודשים רבים, הוא היה עם כל קבוצה, ובסופו של דבר, הנגזרת של החסרים האלה בוויטמינים ובמינרלים הובילה לריבוי של מחלות לב, לסרטן ולשחפת, בעצם מערכת חיסונית חלשה יותר. ולמה כל זה קרה? זאת אומרת, על מה הוא מצביע מבחינה תזונתית? קודם כל, הוא אומר, המעבר לקמח לבן, המעבר לסוכר לבן, ובמיוחד, כל העניין של מזון מעובד. כל שלושת הגורמים האלה הם מביאים גם להשפעה באופן ישיר וגם להשפעה באופן עקיף. ההשפעה באופן ישיר היא כבר ברורה לנו היום, אבל ההשפעה באופן עקיף זה ששוב, אלה מאכלים שאנחנו מזינים את הגוף שלנו בערכים קלוריים ריקים מתוכן. זאת אומרת, אנחנו לא מביאים את הוויטמינים והמינרלים שנותנים באמת את החיים לגוף. ואם אני ככה אתן לכם דוגמה רק מהקבוצה האבוריג'נית באוסטרליה, ילידים ככה שנמצאים ביבשת כבר כ-50,000 שנים, הסיבה שבחרתי דווקא להביא תמונה שלהם, זה בגלל שבמסגרת העבודה שלי במכון גרטנר, ביחידה לאפידמיולוגיה של מחלות לב וכלי דם, אנחנו בשנתיים האחרונות עוסקים במחקר בשיתוף עם אוניברסיטה באוסטרליה, שהמחקר נקרא קאט קורט, שהמטרה שלו זה להפחית תחלואה בקרב הקבוצה הזאת, תחלואה מטבולית, שזה מחלות לב, ובמיוחד דמנציה. והסיבה שאנחנו ככה, שהמחקר הזה קיבל תקציב ענק, תחשבו, הרבה חוקרים בארץ, חוקרים באוסטרליה, מחקר שמתפרס על פני 6 שנים, מחקר התערבותי עם 400 אוסטרלים, עם 400 אבורג'ינים אוסטרלים, והסיבה לזה, כי למרות שהם מהווים כיום סדר גודל של 1% או 2% באוסטרליה, הם מהווים איזשהו נטל כלכלי בגלל המצב הבריאותי שלהם. הם הרבה יותר חולים בסוכרת, הרבה יותר חולים במחלות לב, הרבה יותר עודף משקל, וכשאנחנו מסתכלים על המחקר של Western Price, אנחנו מבינים שהסיבה לכך היא פשוטה. הם פשוט התנתקו מאורך החיים שהם היו רגילים אליו, ועברו לעשות משהו שהוא לא טבעי להם וכנראה לא נכון להם. ומה ש Western Price הראה,
הרבה תמונות של השיניים ושל הגפיים, אבל בחרתי להביא לכם את התמונה היפה הזאת, שהוא אמר, והוא ממש הדגיש את זה, שהוא ממש הופתע מלראות את רעמת השיער של אנשים אפילו מבוגרים בחיים שלהם, בשבט. עד כדי כך, ואם אני אגיד בסוגריים, נשירת שיער היא מושפעת גם גנטית, אבל במיוחד היא מושפעת מצריכת חלבון לא מספקת, ומויטמינים ומינרלים. אז כשרואים שיער כזה אצל אדם מבוגר, זה באמת לא מראה כל כך שכיח, אז הוא ככה מאוד התפלה. מה שהוא לא ראה מחוץ לשבטים. צירפתי לכם כאן קצת מהאומנות שלהם, שהיא קיבלה מקום יותר החל משנות ה-70, שדרך האומנות הזו הם מספרים את הסיפורים שלהם לילדים, והלאה הם מעבירים את המסורת שלהם דרך סיפור וציור, ואפילו גם מציירים על הגוף ועל חתיכות של עץ, ככה נורא מעניין להכיר אותם. ועכשיו אנחנו ככה סיימנו את החלק של ווסטון פרייס, ואני רוצה לעבור למקום אחר בעולם, ולשאול אתכם שאלה, אתם לא יכולים לענות לי, אז אני אתן לכם רגע לחשוב עליה. מי המדינה לדעתכם שבה אחוז השמנה הוא הגבוה ביותר בעולם, או אחוז העודף משקל הגבוה ביותר בעולם? ניתן לכם ככה רגע לחשוב. אני בטוחה שעלה להרבה אנשים אולי ארצות הברית, אבל אני אתן איזשהו רמז. מדינה שזה הדגל שלה, אני לא יודעת אם זה רמז שעוזר כל כך, אז אני אגלה לכם. זה נאורו. נאורו בעבר המקום נקרא Pleasant Island, זה אי, אם נמקם ככה על הגלובוס, נאורו נמצאת ככה איפשהו ליד אפריקה, וליד פיג'י, זו מדינת אי בקבוצת איים במיקרונזיה, מדינה מאוד קטנה, 21 קילומטר מרובע, לא 21,021, ממש אפשר להקיף אותה בפחות מחצי שעה. היא מונה סך הכל 10,000 איש, מדינה בין הקטנות בעולם יחד עם הוותיקן, ותחזיקו חזק את הכיסא כדי לראות מה שיעור ההשמנה שם. אני רגע עוברת בכוונה לכאן, שיעור ההשמנה הוא 97% מהגברים נמצאים במשקל עודף, ב-93% מהאנשים נמצאים גם בעודף משקל. זאת אומרת, כמעט כל אדם שתפגשו על האי הזה, יהיה בעודף משקל משמעותי. בדרך אגב, יש סקלות של עודף משקל, יש עודף משקל, ואחר כך יש מה שמכונה השמנה, ואפילו הרוב נמצאים במצב של השמנה, ולדבר הזה יש משמעות, והמשמעות היא בין היתר סוכרת, אולי היא המשמעות היותר דרמטית בהקשר הזה, מהגבוהים בעולם זה אומר 40%, כמעט כל אדם שני מעל גיל 18 שנמצא על האי הזה, הוא עם סוכרת מסוג 2, לצורך השוואה במדינת ישראל, שגם נחשבת מדינה שיחסית אחוז הסוכרת בה הוא גבוה, אנחנו נמצאים בין 7-9%, תלוי את מי אנחנו מכלילים בסטטיסטיקה הזו. ואז נשאלת השאלה, מה קורה שם? למה דווקא שם? אז אני רגע חוזרת אחורה, למרות שזה ככה אי אקזוטי נורא יפה, הוא נראה ככה, אני לא יודעת כמה רואים את זה בתמונה הזאת, אבל רוב השטח שלו זה שטח שאי אפשר לגדל בו אוכל, אי אפשר לגדל בו פירות, אי אפשר לגדל בו ירקות, כמעט ואין להם תוצרת מקומית, הם מסתמכים בעיקר על יבוא מאוסטרליה, ולכן הם אוכלים בעיקר מזון מעובד, וזאת ההשלכה הקיצונית שלו. אני כן אגיד בסוגריים שיש איזושהי אהבה יותר באזור הזה למראה המלא, אבל זה לא יכול להסביר לבד אחוז כל כך גבוה של עודף משקל. אז פה אנחנו רואים נאורו מדגימה לנו בצורה מאוד טובה את נקודת הקצה שאליה אפשר להגיע בצריכת מזון שהוא כל כך לא מתאים לגוף שלנו. ובחלק הזה אנחנו עוברים לחלק האחרון של המצגת, חלק שעוסק באריכות חיים, ונפתח אותו עם הגברת הזו, שהיא זכתה ככה לקבל את התואר שאולי הרבה מאיתנו חולמים עליו, להיות האישה שהגיעה לגיל המופלג ביותר בעולם,
לגיל 122 ו-164 ימים, והיא חיה בצרפת, ותמיד שמסתכלים על אנשים שהגיעו לאריכות חיים כזו מופלגת, עוברת שאלה, מה גרם להם ככה, איך הם דווקא, מה עשה את זה שהביא אותם לאורח חיים כזה מופלג, האם זו התזונה, זה פעילות גופנית, האם זה גנטיקה, מה באמת קרה פה? ובאמת זו שאלה שמאוד מעסיקה חוקרים, והצליחו ככה להגיע לאיזושהי תמימות דעים שהחלוקה היא כזאת. 25% מסבירה הגנטיקה, אבל את העיקר, ומה שאולי קצת יותר ישמח אותנו לדעת, זה 75% אורח החיים. כלומר, התזונה שלנו, פעילות גופנית שלנו, המצב הנפשי שלנו, ויכול להיות שגם במקום שבו אנחנו חיים, כפי שנתאר תכף. מה שמאוד מעניין זה שמסתכלים על תוחלת חיים, מסתכלים שבשבעים שנים האחרונות אנחנו רק במגמת עלייה. ממש לא עוצרים לרגע. לא משנה אם היו מלחמות, אם היו אסונות, אנחנו כל הזמן בעלייה. עוד דבר שרואים מהגרף הזה, שיש הבדל עקבי בין נשים לגברים, גברים בצבע תכלת פה ונשים בצבע כתום, אפשר לראות שלאורך כל השנים, חד משמעית, נשים חיות יותר מאשר גברים. אנחנו תכף נסביר למה זה קורה, אבל רגע לפני שנסביר את זה, נשאלת השאלה קצת שמסתכלים על גרף כזה, מה הלאה? מה יהיה עוד 10 שנים? מה יהיה עוד 20 שנה? או אולי יותר מעניין אפילו מה יהיה בעוד 50 שנה? אז אם ככה, את אותה שאלה גם הטרידה חוקרים, או יותר נכון סקרנה חוקרים בשנות ה-80 ובשנות ה-70, ואז לא האמינו ש... מממוצע חיים של בערך 60, באמת נגיע ל-85. המחקרים בשנים האלה הראו ככה די תמימות דעים שפחות או יותר נשאר אותו דבר, ואולי אפילו תחול ירידה. כי זה באמת, נסו לחשוב עכשיו, שבעוד 50-60 שנה אנשים יחיו 20 שנים יותר, זה נשמע אפילו קצת דמיוני. בין אם זה דמיוני או לא דמיוני, יש מחקרים חדשים, כמו מחקר שפורסם ב-The Lancet, שזה כתב עת מאוד מוערך בתחום הרפואה, שחקר את הנושא לעומק ופרסם ב-2009 כבר, שכל ילד בחברה מערבית שנולד החל משנות ה-2000, רוב הסיכויים יגיע לשנות, יגיע ליחגוג גיל 100. כלומר, כלומר, הגרף הזה רק ימשיך לעלות אם כל הדברים ימשיכו ככה. שזה נורא מעניין. הלוואי ש... הלוואי, אולי לא הלוואי שנראה, נהיה כאן כדי לראות את זה. לגבי סוגיית הגיל, זה גם מעניין. למה גברים חיים פחות? למה נשים חיות 5 שנים כמעט יותר מגברים? וזה משהו שממש... נראה בכל העולם, גם במדינות מתקדמות וגם בכאלה שלא, ממש מאוד מאוד מסקרן. ואני חייבת להגיד שאין תמימות דעים, אין סיבה אחת, אבל כנראה יש כמה מרכיבים לעניין. אפשר לראות את הסיבות לפער, אפשר לחלק אותם לסיבות התנהגותיות ולסיבות ביולוגיות. נתחיל מהסיבות ההתנהגותיות. הסיבה היותר קלה להבנה היא שגברים באופן חד משמעית מעשנים יותר ומשתמשים יותר באלכוהול, ולשני הדברים האלו, כבר אנחנו יודעים ממחקרים מאוד ארוכים וכבר הרבה שנים, יש השלכות לגבי תוחלת החיים וכמובן גם לגבי תמותה. מעבר לזה נורא מעניין שרואים שנשים, אם הן מאובחנות במחלה כלשהי, באופן די גורף, הן יותר נענות לטיפול, זאת אומרת, הן יותר מקבלות המלצות רפואיות, עושות את ההמלצות, ובשיעור גבוה יותר מצליחות להיות בריאות למשך זמן ממושך יותר, לעומת גברים שפחות מקפידים. מה עוד זה שמבחינה התנהגותית, גברים נוטים יותר לקחת סיכונים, גם על הכביש, גם מבחינת הרפתקאות, וגם זה מקצר חיים. בהיבט הביולוגי, נשים חולות פחות בסרטן, ונשים, גם לנשים יש מחלות לב וכלי דם, אבל אצל נשים זה קורה בגילאים מאוחרים יותר, זאת אומרת, אחרי הפסקת הווסת, כמה שנים טובות אפילו אחרי הפסקת הווסת, ולכן זה משפיע על הממוצע, הטיימינג הזה.
ויש השפעה משותפת גם לביולוגיה וגם להתנהגות, לכך שלגברים יש יותר עודף משקל, וגם זה אנחנו רואים ממש ברמה עולמית, שיותר גברים נמצאים בעודף משקל בהשמנה בהשוואה לנשים. אז אלה ככה הסיבות העיקריות להבדלים. אם אנחנו מסתכלים על העולם, ואנחנו רוצים קצת לראות מה הגילאים, סליחה, מה תוחלת החיים, אז אנחנו יכולים לראות בצבע הסגול, תוחלת חיים שהיא סביב 80-85, אפשר לראות את זה באוסטרליה, אפשר לראות את זה ביפן, אפשר לראות בקנדה, חלקים של אירופה, ובקוטב השני אנחנו יכולים לראות גילאים בין 50-55, כאן את האזור הזה, את צ'אד באפריקה, אפשר לראות גם את אזור דרום אפריקה, שקצת הגילאים אומנם ממשיכים לממוצע של 5 שנים יותר, אבל בכל אופן האזור הזה באפריקה בעל תוחלת החיים הנמוכה ביותר בעולם, מה שלא מפתיע אותנו, אבל מאוד מאוד צורם במראה הזה שיש הבדלים של עשרות שנים וכתלות באיפה אתה נולד, איפה ילדו אותך. אני רוצה להתמקד בשתי הנקודות האלה, כי אלה שתי נקודות שסוגרות את קצוות הטבלה. יפן נמצאת במקום השלישי בעולם באריכות חיים, וצ'אד נמצאת מקום אחד לפני הסוף. בואו נדבר על זה קצת. אז כאמור, בצ'אד תוחלת החיים היא סדר גודל של 55, לעומת יפן 85, הבדל של 3 עשורים, ואם אנחנו מסתכלים ככה לענייננו יותר מבחינת הפן התזונתי, ביפן מושקע הרבה כסף בתזונה יחסית, כאזור של $317 משפחה משקיעה באוכל, משפחה ממוצעת, לעומת רק $23 שמשקיעים בצ'אד, וכן, בוודאי שיפן היא בין המדינות היקרות בעולם, וצ'אד היא בדיוק ההפך, ועדיין אפשר לראות כאן את ההדגמה טובה לפערים הגדולים, ואם אנחנו נצלול רגע יותר לצלחת, ואנחנו נרצה לראות את ההבדלים בין הצלחות, אז אנחנו ניקח תמונות מספר שנקרא Hungry Planet, ספר מאוד מעניין, יש בו תמונות מגוונות של איך אנשים אוכלים בכל מיני תרבויות בעולם, מאוד מומלץ, אפשר גם לראות אותו באינטרנט, אבל משם לקחתי את שתי התמונות האלו, אפשר לראות, נתחיל עם צ'אד, אפשר לראות מה פה אוכלים, שזה אין פה, אפשר לראות מה לא אוכלים פה יותר ממה שאוכלים, אין פה ירקות, אין פה פירות, אין פה חלבונים כמעט, אין כמעט מקורות לחלבון, וזה מוביל לחסרים מאוד גדולים, ואיתם לתוחלת חיים מאוד קצרה. לעומת זאת, אם אנחנו מסתכלים על יפן, אז אנחנו רואים מגוון רחב של סוגי חלבון, זאת אומרת, גם דגים ויש גם בשר, וגם בכלל מגוון רחב של אוכל, פירות, ירקות, הרבה סוגים של פחממות, ובסופו של דבר ההבדל הזה ככה גם מוביל אותם להיות, בין היתר, כמובן שיש סיבות רבות נוספות, אבל התזונה שלהם היא חלק מאוד מרכזי, מהסיבה לתוחלת חיים כזו. ואם אנחנו רגע נתעמק איך באמת אוכלים ביפן, אז קודם כל זה מפתיע, אולי הפתיע את חלקכם, שזו תזונה שהיא יחסית עשירה בפחממות. אנחנו רגילים לפחד מפחממות, רגילים לחשוב שפחממה היא האויב הכי גדול, היא זו שתפגע לנו בגוף, אבל אם אנחנו רוצים ללמוד משהו מהיפנים, אז כנראה שלא לגמרי נכון. זו אמורה להיות פירמידה הפוכה באיזושהי צורה, אבל בכל אופן, החלק הזה של נקרא לזה אולי סביבון, החלק הזה הוא החלק העיקרי בתזונה שלהם, שזה פחממות, אחר כך ירקות, אחר כך חלבונים, וקצת פירות וקצת מוצרי חלב. ההתייחסות לפירות היא סוג של התייחסות לדבר מתיקה, ולכן מצמצמים בו. אם אנחנו מנסים ככה להשוות בין הדרך שבה היפנים אוכלים לבין הדרך שבה התזונה המערבית לפחות שואפת להיות, כי זו הפירמידה של אוניברסיטת הרווארד, מחלקת התזונה שם, אז אנחנו יכולים לראות שגם פה יש בבסיס פחממה, זאת אומרת גם בתזונה המערבית, לפחות בהמלצות, אבל אם אני מסתכלת על ההבדל הגדול ביותר, ההבדל הוא כאן. כאן ממש בבסיס הפירמידה אנחנו רואים את ההמלצות לשומנים, מה שאנחנו לא רואים בכלל, כמעט, לא, לא, לא כמעט, אנחנו לא רואים ביטוי לשומן בכלל. יתר הדברים בפירמידה הם יחסית דומים, ככה שזה נורא נורא מעניין,
וזה ככה נקודה למחשבה. מעבר לזה, מעבר להרכב הצלחת, יש התייחסות נוספת. הביקורת שיש על, על העניין הזה, שזה לא רק התזונה, היא ביקורת שאומרת, רגע, תרבות המערב נכנסה גם ליפן, יש גם שם מזון מהיר, ויש שם גם חבר'ה צעירים שעובדים מסביב לשעון, ואין להם יותר מדי זמן לאכול יותר מדי מסודר, והם גם אוכלים ג'אנק, ועדיין, עדיין זו אחת המדינות שבה המשקל הוא מצוין, ושוב, תוחלת החיים היא גבוהה, אז איך יכול להיות שבכל זאת, למרות זאת, הכל ככה מתקיים בצורה הזו? אז ההסבר הבא הוא סך קלורי נמוך. האוכל, הכמויות של האוכל הן יחסית קטנות, גם בארוחות וגם אם מנשנשים, אז גם הסקיות של הנשנושים, יש סקיות קטנות, אוכלים קצת, אוכלים מעט, וזה כנראה ההסבר אפילו היותר משמעותי, שיכול גם להסביר איך היום, שגם תרבות המערב חדרה ליפן, איך היום גם שומרים על בריאות. אז זה ככה מאוד מעניין. אני רק רוצה להגיד עוד משהו אחד, למי שככה תוהה עדיין איך יכול להיות שתזונה שאחוז גבוה ממנה הוא פחממה שומרת ככה על הבריאות, זה כי הסך הכל הקלורי, שוב פעם, הסך הכל הקלורי הוא נמוך. אז כך שגם אם אני אוכלת, אם אני אוכלת 60% פחממה, מ-1400 קלוריות למשל, או 60% פחממה מ-2000 קלוריות של אנשים במערב, אז האחוז הזה מבטא כמות אחרת. או במילים אחרות, גם אם אחוז הפחממה הוא גבוה יחסית ביפן, הכמות היא יחסית נמוכה. יש עוד סיבות נוספות שבגללן יפן מקבלת ככה את הזכות להיות בשתי הטבלאות, גם של אריכות חיים וגם של משקל תקין, גם בגלל השקעה בבריאות הציבור ב-70 שנים האחרונות, יצירת תרבות מודעת לבריאות והיגיינה, יש המון קמפיינים, מחנכים ילדים מגיל 3 לדעת מה צריך לאכול, איזה פעילות גופנית צריך לעשות, מה צריך להגיד לגננת כשלא מרגישים טוב, גם מבחינת מדיניות רווחה, תוכנית חיסכון, ביטוח בריאות, וגם משהו כנראה במנטליות שבה גמלאים ממשיכים לעבוד, ממשיכים להרגיש חיוניים, ממשיכים להיות בתפקוד גבוה, ומבנה חברתי ששומר על האדם המבוגר בבית, ולא הולכים לבית אבות כל כך מהר, כמעט ככה הרבה פחות בתי אבות באופן יחסי למערב, ו... לפני שככה נסיים לדבר על יפן, הייתי רוצה ככה רק להזכיר גם את הגברת הזו, שהיא השיאנית היום, היא בת 117, האישה הראשונה שהראיתי היא כבר נפטרה, וזו עדיין חיה, יש יכול להיות אנשים יותר מבוגרים, אבל הם לא עם תעודת לידה, אז מבחינת מי שמתועד, היא הגיעה כרגע לגיל הגבוה ביותר, ומעניין לדעת שהיא רק לפני שנתיים עברה לבית אבות, עד גיל 115 היא נשארה בבית וקיבלה תמיכה משפחתית, ועוד משהו קטן מעניין לגביה זה שבגיל 103 גילו לה סרטן המעי הגס, המשפחה נורא פחדה שהיא תעבור ניתוח, מאוד התלבטו אם בכלל כדאי לעשות ניתוח לאישה בגיל כזה, וכעבר 5 שעות היא יצאה מהניתוח וההמשך הוא ידוע, אז ככה שזה ככה נורא מעניין לגביה, ונקווה, אני לא יודעת אם לאחל עד 120 זה ייחול נכון, אבל נמשיך לאחל לאריכות חיים ולשבור עוד ועוד שיאים. יש לו עוד 5 שנים כדי לשבור שיא עולם. אי אפשר לדבר על אריכות חיים מבלי לדבר על הבלוזון, על על הפרויקט הזה שנערך בחסות National Geographic, שזה ככה היה לפני כ-20 שנה, בתחילת שנות ה-2000, ששם רצו לעשות איזו סדרת תחקירים על אזורים בעולם שתוחלת החיים שם היא לא רק גבוהה, אלא שיש שם הרבה, אחוז גבוה של אנשים שעברו את גיל 100. ואז הם התחילו דווקא עם סרדיניה באיטליה, והם סימנו ככה כמה נקודות, כל כפר שהם מצאו שיש בו אחוז גבוה של אנשים עד גיל 100, סימנו נקודה עם עת על המפה, וחיפשו בעוד מקומות גם ליד, אבל ראו שאיפשהו באזור של סרדיניה, מילאו אותו בהרבה נקודות, עד שנוצר שם כמעין כתם כחול, ומכאן השם, The Blue Zones,
ואחרי סרדיניה הם גילו את יתר החמשת המקומות האלה בארצות הברית, בקוסטה ריקה, ביוון וביפן, ומה שהם רצו לעשות, הם רצו לבדוק מה קורה בכל אזור כזה, מה יכול להסביר את אוכלת החיים. מפאת קוצר זמן אנחנו לא נדבר על הכל, אנחנו רק ככה נזכיר כמה דברים מעניינים לגבי סרדיניה, בכל זאת המקום ששם הכל התחיל. שם היה נורא מעניין, קודם כל, שכמות הגברים והנשים שעברו את גיל 100 היא שווה, יחס של אחד לאחד, וזה בכלל משהו שלא ראו בשום מקום אחר, שזה היה גם נורא מעניין לבדוק. ומבחינה טופוגרפית המקום הוא הררי, מה שמביא אותם לאורח חיים פעיל, וגם אם ככה שאלו אותם, מה לדעתם גרם להם להגיע לתוחלת חיים כל כך גבוהה, אז שם ייחסו את זה גם לאיזשהו רוגע שהיה להם במהלך החיים, כי הייתה חלוקה בנטל העבודה, אנשים שלהם במקרה הזה בהתייחסות לגברים גם לקחו חלק. מבחינה תזונתית הם הצביעו על יותר תזונה שעשירה באומגה 3, גבינות ויין אדום במתינות. אז אלה ככה נקודות מיוחדות בסרדיניה, אבל כן הייתי רוצה לסיכום הנושא הזה של האזורים הכחולים, לסכם את תשע הנקודות המשמעותיות שעלו באופן גורף מכל חמשת הנקודות האלה, מכל חמשת המקומות שבהם תוחלת החיים הייתה גבוהה. אז הם ראו שמבחינת פעילות גופנית לאורך כל החיים, גם כשהגיעו לאזור גיל 100, עדיין הייתה פעילות גופנית, אמנם מתונה, אבל הייתה סדירה. גם מבחינת סטרס יש איזושהי אווירה של חיים רגועים יותר. מבחינת ערכים קלוריים, עוד לפני מבנה התזונה, יש צריכה מתונה, זאת אומרת, לא אנשים שאוכלים הרבה. ומבחינת הרכב התזונה, יש יותר דגש על צמחונות. זה לא בהכרח רק צמחוניים, אלא יש יותר דגש על צמחונות. מבחינת אלכוהול, אפשר לראות שכולם שותים, אבל מעט. ומשהו נורא יפה שגם הזכירו שתי אנשים שהגיעו לגיל 117 וגיל 122 שהזכרתי מקודם, שתיהן הזכירו עיסוק רוחני כאיזשהו קשר שלדעתן קשור לתוחלת החיים שלהם, אבל גם פה העיסוק הרוחני היומיומי או פעם בשבוע מאוד חיבר אותם לככה, למה שהם מתארים כאריכות חיים. חיי משפחה פעילים וחיי חברה פעילים. אני אתן לכם ככה איזשהו רגע לבהות או להסתכל בשקף הזה ולחשוב רגע איפה אתם ביחס לכל התשעה האלה ואיפה אפשר לעשות אולי איזשהו צעד קטן, בכל אופן למי שרוצה לעבור את גיל 100. ועם זה אנחנו בעצם חוזרים חזרה אחרי כל הסיבוב הזה מסביב לעולם, ואנחנו חוזרים חזרה, ואני רוצה רגע להחזיר אתכם לנקודה שממנה התחלנו. אמרנו שאנחנו חיים במדינה שלנו בסביבה או בסוגנית, סביבה שמעודדת תזונה שהיא פחות מתאימה לגוף שלנו, מעודדת אותנו גם פחות לעשות פעילות גופנית, מה שגורם לנו באחוז ניכר לפתח כל מיני מחלות, ואולי השמנה, ויצאנו לעולם כדי להבין דרך ווסטרן פרייס מה אפשר לעשות, דרך הקצה של השפעה של תזונה מערבית מעובדת בנאורו, דרך מה שככה ראינו אצל גם אנסל קיס בהקשר לתזונה הים תיכונית, וגם למחקרים שנערכו לגבי אריכות חיים. אז אחרי שראינו את כל הממצאים האלה, אנחנו, הייתי רוצה רגע, לפני שאני אראה לכם את שקף הסיום, רגע שכל אחד ינסה לחשוב מה הדבר המשמעותי שדיבר אליו, מה הוא יכול לקחת, כי בסופו של דבר, כשיש לנו כל כך הרבה אפשרויות, כנראה שהאפשרות הטובה ביותר, לפחות ממה שאנחנו יכולים לראות מהמחקרים האלה, היא לעשות את החיים פשוטים יותר. Keep it simple. כנראה שאין איזשהו הרכב מהפכני לתזונה מדהימה, וכנראה שתזונה זה לא משהו שחי לבד, אלא זה חלק מהרבה גורמים נוספים. זה בסופו של דבר, ואני מתנצלת שאין מסקנה מפוצצת, שיש איזשהו משהו קיצוני שלא ידעתם עד עכשיו, אבל בסופו של דבר זה פירות, זה ירקות, זה דגנים מלאים, זה סיבים, זה ויטמינים, זה מינרלים, זה באמת להזין את הגוף, ולא רק לאכול. זהו זה.
תודה רבה, עד כאן. תודה רבה מורן, אנחנו עכשיו נכנסים לחלק השני של ההרצאה שלנו, יש כאן מחיאות כפיים פה מהקהל, אני יכולה להגיד שבאמת זאת הרצאה שהייתה מאלפת וככל שעבר הזמן אנשים לא רק שלא הלכו הם גם התווספו, אז יש כאן באמת מחיאות כפיים מהקהל, באמת הייתה הרצאה מצוינת, תודה רבה לך מורן. במידה ויש לכם שאלות אתם יכולים ככה לכתוב לנו כאן בצ'אט, יש כאן את שי דקל שהזכיר שהישראלי הקשיש ביותר נפטר בגיל 117, ורגע, אם יש לנו פה עוד שאלות, אז ככה, שאלו לגבי האם את יודעת, האם יש הבדל משמעותי בתזונה בין האוכל היפני, הטיוואני, הקוריאני והסיני? או שפחות או יותר כולם מתנהגים בצורה דומה? שאלה נורא מעניינת. אני מודה שאני ממש נכנסתי לעומק כשחקרתי את יפן, ולא הרחבתי, אבל תודה על השאלה. אוקיי, שואלים לגבי תוחלת החיים בישראל, על מה היא עומדת היום? קודם כל אנחנו נמצאים במקום 12, שזה מקום יפה ומכובד, ואנחנו עומדים על 83, 83 וחצי, אם לדייק, וגם אצלנו נשים יותר וגברים, סליחה, כן, נשים יותר וגברים פחות. בערך הבדל של 4 שנים, 3 שנים, סליחה. אוקיי, שואלים כאן לגבי, טוב קודם כל יש פה המון המון תשבוכות, אז כיף שאתם כותבים, אני מעבירה אחרי זה צ'אט למורן שתראה גם כן, שואלים על האם יש השפעות תזונתיות כתוצאה מהקנאביס, יש לך איזשהו ידע בתחום הזה, בהקשר הזה? משתמשים בזה בעיקר, יש לי ניסיון בעיקר עם קנאביס בהקשר למחלות שקשורות לפסוריאזיס ודלקת מפרקים, שראיתי שם השפעות מאוד טובות, אבל לא מבחינת ירידה במשקל, אני לא יודעת אם שאלו לגבי ירידה במשקל וקנאביס, זאת הייתה השאלה? דוד, אם תרצה לדייק, אז תוכל לכתוב לי, שאל באופן כללי, אחות... תכף נראה אם הוא ידייק את זה, אז אני אוכל להגיד את זה שוב. שואלים, האם את יודעת איזה סוג חלבון מונע התקרחות? זה לא סוג של חלבון שמונע התקרחות, זה לאכול מספיק חלבון בתפריט כדי שלא תהיה התקרחות. והרבה פעמים לדייק את הכמות זה עושה השפעה נפלאה, זה יותר דומיננטי. מכל שאר הסיבות. אוקיי, בסדר גמור. כרגע אני רואה שאין לנו עוד שאלות, מלבד באמת המון המון ככה תשבוכות בצ'אט על הרצאה מאוד מעניינת שנתת כאן, על זווית שונה וזווית מרעננת, ו... אז אם למישהו יש עוד שאלה, אז אתם מוזמנים לרשום. אני רואה שלאה רוצה לשאול שאלה בעל פה. רגע, הנה. אני פותחת רגע ללאה, בבקשה. רגע, תלחצי, יש לך תיבה כזו של תוכלי ללחוץ עליה. היי, ערב טוב לכולם. רציתי להוסיף להרצאה מאוד מעניינת שלך, תודה רבה. בדיוק השבוע צפיתי במשהו, בהמשך להרצאה שלך, אבל מאוד מאוד מומלט, תוכנית דוקו שמראים אותה בנטפליקס, היא קוראת, נקראת בעברית מבושל או באנגלית קוק, המנחה מייקל פולן, שהוא גם פסיכולוג וזה, הוא מדבר על תרבות האוכל בעולם לפי 4 יסודות, כל פרק מוקדש ליסוד אחר, אש, מים, אוויר ואדמה, וזו תוכנית מרתקת, גם על הרגלי המזון, גם על תרבות וגם על ההשפעה הפסיכולוגית, סוציולוגית, הרבה גם דברים שמשיקים למה שאת דיברת, על האובריג'ינים, איך החזירו אותם לחיים הקודמים שלהם, ואיך זה השתנה כל החיים שלהם. אני מאוד ממליצה, גם לך כמובן, אבל לכל אחד שיש לו נטפליקס, זה פשוט מרתק,
הרצאה יוצאת מן הכלל, שתעשה לכם הרבה חשק להבין מה זה, איך עושים אוכל, ומה עושים, ולמה, מה כן ומה לא, זה מאוד מאוד טוב. תודה רבה לך, לאה, רק רגע. אז אנחנו התחלנו באמת בניוזלטרים שלנו, ברשימת מי שרזונו אלינו, רשימת הדיבור, לשים גם המלצות לסדרות או סרטים מתוך נטפליקס, ואנחנו בהחלט נשקול להוסיף את ההמלצה הזו גם כן אלינו. את מכירה את הסדרה הזו, מורן? האמת שלא שמעתי עליה. תודה על ההמלצה. אוקיי, שואלים פה לגבי מה זה אומר הצום לסירוגין, ואיך זה משפיע על הגוף. זה נורא מעניין. מה שקורה זה שכשמפסיקים לאכול כל כך הרבה שעות, אז יש איזשהו שינוי שגורם לכך שרמות הסוכר בדם ירדו. ולכן הדיאטה הזאת יותר ככה ממליצים עליה לאנשים עם סוכרת ועם טרום סוכרת. אז ככה זה עיקר ה... זה העיקר, זו הליבה של התכלית של הדיאטה מהסוג הזה. משתמשים בה כמובן גם לירידה במשקל, כל דיאטה שככה השם שלה עולה, גם מנסים אותה לירידה במשקל, אבל היא בעיקר מיוחסת לעניין הזה. אוקיי, עוד שאלה אחת שאני שאלה, אם תוכלי קצת מעט להרחיב על נושא של ויטמינים ומינרלים. זה מאוד כללי, וזה בטוח חומר להרצאה שלמה. להרצאות הייתי אפילו כן, אומרת, להרצאות. אבל אם אני יכולה להגיד בקצרה, החומרים האלה שנמצאים בעיקר בתזונה שלנו, אבל יש חלק כמו למשל ויטמין D שאנחנו מקבלים מהשמש, מייצרים אותו דרך האינטראקציה של קרן השמש עם האור שלנו, אבל באופן כללי אנחנו יותר מקבלים אותם מהתזונה, אלה חומרים שאנחנו לא יכולים לייצר בעצמנו, ואנחנו חייבים לקבל אותם מבחוץ. ואם אנחנו לא מקבלים אותם בכמות מספקת, לכל חומר כזה יש תפקיד בגוף. תפקיד שלא מתקיים כשלא מקבלים אותו כמו שצריך. אם אני יכולה למשל לתת דוגמה לגבי סידן, שהוא סוג של מינרל, יש לנו הרבה ממנו בגוף, בתוך העצמות שלנו. ולצורך העניין, אנחנו יכולים... 3 שנים לא לאכול מוצרים שיש בהם סידן, ואנחנו נרגיש טוב מאוד, כי בכל פעם שיהיה חסר לנו בזרם הדם, אנחנו נפרק מהעצם ויגיע לנו לזרם הדם. ואז גם בבדיקות דם אנחנו לא נגלה את זה, כי בבדיקות דם תמיד זה יהיה תקין, זה מינרל שחייב להיות תקין בזרם הדם. בכלל מינרלים שהם יוצאים מהשיווי משקל שלהם בזרם הדם זה מצב מאוד מסוכן, ולכן הגוף לא מוכן להיכנס לסיטואציה כזאת, אז הוא מושך מהעצם, והעצם פתאום הופכת להיות מין מאגר כזה, והיא משרתת את הגוף בעת חירום. ואז לא מרגישים כלום, לא מרגישים כלום. עד הרגע שבו עושים את התנועה רגילה ונכונה, בדרך כלל זה קורה במצב של הליכה, ויש ממש שבירה של העצם. וזה למשל מחסר בסידן. חסר במגנזיום למשל הוא יותר מיוחס לבריאות הלב, למרות שבאופן כללי מינרלים הם קשורים ללב. ובאמת זה קצת קשה לדבר עליהם. זה ממש כל ויטמין וכל מינרל הוא עולם שלם ו... אם תרצי, עינת, תזמיני אותי, אני אעשה גם הרצאה על זה. אני, באמת, יש כאן הרבה מאוד אנשים, אני רוצה לספר לכם ככה, זה סוד קטן, זה יישאר בינינו, כי אנחנו עוד לא השקנו את זה החוצה, אבל אנחנו עובדים בימים האלה האחרונים, ממש במרץ, על להשיק קמפוס, זה יקרה עולם אחר קמפוס, ובעצם במסגרת הקמפוס יהיו הרצאות עומק, אחת המרצות תהיה גם מורן, שהיא באמת תעשה קורס, שיהיה קורס שילווה בעצם תזונה בריאה, ובאמת יהיו שיעורים באמת על כל דבר כזה, גם על מינרלים וויטמינים ועל פירות וירקות, אבל בצורה ככה, שכמו שראיתם היום, גם בהגשה ככה מאוד קולחת ומדויקת, וככה שמביאה את המחקר, וגם נותנת איזושהי מצד אחד את הסדר, מצד שני בסוף נותנת איזושהי תמונה כללית שכל אחד יוכל להמשיך את זה איתו, לאמץ דברים אליו לאורך חיים, אז בעצם אנחנו, מורן בקרוב ממש הולכת לעשות אצלנו קורס, ובאמת מי שאיתנו כאן אני פתחה, אז לא יכולתי לא להגיד כי מורן באמת מעולה, וזה ככה, פתחתם דלת, אז ככה התפרצתי, אבל...
אנחנו נשלח את כל העדכונים על זה גם בניוזלטר שלנו, ואתם תראו את זה ותוכלו להצטרף אלינו, גם למורן. שואלים בהקשר הזה, מורן, האם דיברת על מינרלים ויטמינים ועל החוסר שלהם, האם יש המלצה לקחת תוספי מזון? זו שאלה שהתשובה שלה מתחלקת לכמה חלקים. התשובה מהירה היא לא, כי כל הוויטמינים והמינרלים נמצאים במזון. אנחנו יכולים לקבל את הכל. אבל אם נרחיב את התשובה, אז יש אנשים שלא אוכלים מספיק מכל מיני סיבות. ולאנשים האלה, כן, יש המלצה מאוד, מאוד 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 חמה לקחת תוספים. למשל, לטבעוניים B12, לאנשים שרגישים למוצרי חלב או לא אוכלים מספיק מוצרי חלב, כדאי מאוד לקחת סידן. לאנשים שלא נחשפים מספיק לשמש, ולא רק שלא נחשפים מספיק לשמש, בכלל הייתי ממליצה, במיוחד אחרי גיל 50, או לאנשים שעובדים מהבית, נמצאים הרבה בבית, לעשות בדיקה של ויטמין D, אפשר לעשות אותו פעם בשנה, ואם חסר, אז כמובן לקחת. השורה התחתונה היא לקחת בהתאמה לצורך, לא סתם לקחת. אוקיי, אז מורן, עד כאן, באמת, רגע, יש כאן עוד שאלה, אני לא כל כך מבינה אותה עד הסוף, נורית, אם תוכלי לדייק, אבל שאלו, מה עם חומצת השומן בקוקוס? את מבינה את השאלה הזו? כן. אוקיי. קוקוס, שמן הקוקוס הוא השומן בקוקוס, הוא אחד הנושאים שיש עליהם הרבה, הרבה מאוד ויכוחים בספרות, וכבר הרבה מאוד שנים. בעבר, אם אני מסתכלת בערך 10 שנים אחורה, השמן קוקוס נחשב לשומן שהוא בעיקר משתייך לקבוצה הרבויה. זאת אומרת, שומן רבוי, שומן שאנחנו פחות מעודדים צריכה שלו, ולכן פחות המליצו על שמן קוקוס. אבל עם השנים ראו שאורך חומצת השומן של שמקורה משמן הקוקוס היא קצרה יותר, ובגלל שהיא קצרה יותר ההשפעה השלילית שלה היא נמוכה יותר, מה שמביא את סוג השומן הזה ליותר יתרונות מאשר חסרונות. ואז אפילו המליצו על שמן קוקוס, אם תשאלו במיוחד הטורופטים מאוד ממליצים על שמן קוקוס, כי באמת יש לשמן הרבה מאוד יתרונות. אבל שוב פעם, ב3-4 שנים האחרונות, עוד הפעם חזר הוויכוח הזה, כך שאין תמימות דעים, אין המלצה חד משמעית, אבל כן הייתי אומרת, אם בכל זאת לייצר המלצה מכל מה שנמצא, זה אם את אוהבת את הטעם הזה, אם יש איזשהו מאכל שאת מאוד אוהבת להשתמש בשמן קוקוס, אז תשתמשי, אבל שזה לא יהיה פתאום איזשהו שמן שהוא הדומיננטי במטבח שלך. זו ההמלצה שלי. אוקיי, דוד שואל, הוא אומר שאומרים שוויטמין D הוא גם טוב נגד קורונה. שמעת על זה? כן, יש אפילו המלצה הרשמית שפורסמה, עינת, אם את רוצה אני יכולה לשלוח לך שתשלחי את זה גם בניוזלטר. מה שקורה זה שלוויטמין D יש לו הרבה מאוד, מוצאים הרבה קולטנים שלו בהרבה מאוד מקומות בגוף. גם מבחינת כבד שומני יש חושדים שיש קשר, כי יש קולטנים גם שם, ובאמת יש לו רשימה מאוד ארוכה של יתרונות, מה זה יתרונות? תפקידים בבריאות שלנו, ולא רק מה שעד עכשיו היינו רגילים לשמוע, שהוא קשור לסידן וצפיפות עצם, כי הרי הוא, ויטמין D וסידן עובדים ביחד, לא מספיק שיהיה לנו רק מספיק סידן, אנחנו צריכים גם ויטמין D, ולשאלתך, גם מבחינת הריאות שלנו, גם שם מוצאים קולטנים. ולכן מצאו שחסר בוויטמין D עשוי להוביל לעלייה בתחלואה בקורונה. כלומר, זה לא שוויטמין D עוזר להחלים או גורם מונע של המחלה, אלא אם יש חסר של ויטמין D, חשוב אחת על פי כמה לטפל בו ולתת תיסוף של ויטמין D. כשהשלב הראשון למי שחסר זה ממש לתת העמסה, כדי להגיע לרמת תקינה, ולאחר מכן לתת איזושהי רמה קבועה ולכל החיים. כי אם חסר ויטמין D זה כנראה לא מצב שישתנה. אוקיי, תודה רבה. ואנחנו נשמח שתעבירי לנו את המאמר הזה, ואנחנו באמת גם נוכל לצרף אותו לניוזלטר שלנו. שאלו פה, האם ידוע לך על בעיות בילדים קטנים שניזונים אך ורק מחלב סויה? אמ,
אני פחות, פחות עוסקת בגיל הזה, אז אני לא רוצה להגיד משהו שאני לא לגמרי בקיאה בו. בסדר גמור. יש כאן הערה ממישהו בקהל שכותב לנו שעודף בויטמין D גם עלול לפגוע בכליות, אז כמובן, כמו שאמרת, כל... כן, בואי תגידי את זה את. נכון, ו... אני חייבת להגיד גם שהרמה הטוקסית של ויטמין D היא יחסית ברמות מאוד גבוהות, ועדיין, בגלל זה לא לקחת סתם, לקחת בהתאם לחסר. אם חסר, לוקחים. אפשר לעשות מבחינת זכאות פעם בשנה דרך הקופה, לא עושים את זה יותר מדי, זו בדיקה יקרה וגם השינויים לוקח להם זמן, אבל בהחלט הערה במקום, לא לוקחים יותר מדי. בכלל זה ויטמין שומני, וויטמין שומני לעומת ויטמינים שהם מסיסים במים כמו ויטמיני B, אז זה יותר מסובך אם לקחת מהם יותר. כאילו למשל אם לוקחים יותר מדי ויטמין D, זה פחות נורא כי זה יוצא דרך השתן. אוקיי, אז כרגע אנחנו נסיים את שלב השאלות. המון המון תודה, אני חייבת להגיד שבאמת היה פה, באמת הרצאה יוצאת דופן, גם... רגע? שומעים אותי פעמיים. שלמה, המיקרופון פתוח? כן. אוקיי, אתה רוצה להגיד משהו? תסכם? אני... היה מאוד חשוב, מאוד התרגשתי, מאוד נהניתי. ואת ההרצאה באמת ברמה מאוד מאוד גבוהה, אני בטוח שאני נשמע לא אובייקטיבי, אבל זה משהו אובייקטיבי שאני אומר, זה אמיתי לגמרי. כל הכבוד למורן, אני רוצה להמשיך להפעיל אותה בקטע הזה, זה טוב לבריאות שלנו, נוכל לטייל יותר שנים, זה חשוב. עוד דבר מאוד, אני רוצה להוסיף עוד משהו קטן, בשבוע הבא אנחנו חלק מצוות עולם אחר, חלק המדריכים, אנחנו יוצאים, עומר ועוד כמה, אני ואלי חוטר, רוני רדו, חגית, אנחנו יוצאים לרואנדה להכין את חנוכה שלנו שם, שיהיה מושלם, וכמובן אנחנו נשדר משם בשידורים ישירים, כדי להדליק אתכם. אז זהו, אז תודה רבה, היה כיף. אוקיי, אז מורן, המון תודה. ואני רוצה להזכיר לכם שבאמת אנחנו נמצאים פה בכל ימי שני וחמישי, בשעה 18:00 עם הרצאות מצוינות. אם אתם לא מנויים בניוזלטרים שלנו ומקבלים את התזכורות, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, עולם אחר בזום, ולראות את כל ההרצאות. האתר מתעדכן בכל יום רביעי עם ההרצאות של השבוע הבא ועם ההקלטות שהתקיימו לפני כן. גם ההרצאה הזו, נשאלה שאלה, גם ההרצאה הזו, תהיה שמה ותעלה לערוץ היוטיוב שלנו ותהיה מוקלטת ותוכלו לצפות בשוב. אני שוב סיפרתי רק לכם, אבל אנחנו באמת בשבועות הקרובים נשיק את הקמפוס שלנו, ומי שמתעניין עוד בנושאים של תזונה יוכל להצטרף כמובן לקורס של מורן, שהוא יהיה קורס מרתק, וכמו שטעמתם היום אז אתם מבינים שיש למה לצפות. אז שיהיה לכולנו ערב נעים, המון תודה לכם שאתם איתנו, ונמשיך לטייל בעולם ולהרחיב את הדעת שלנו, גם אם כרגע זה יותר קשה, אז כיף שיש לנו את המרחב הזה, ותודה לכם, להתראות. ביי, תודה. ביי, מורן, תודה, ביי.